אם אני מתכוון להגיע ליום הולדת של אליאור. תראי, אם אני מתכוון להגיע ליום הולדת של אליאור, זו שאלה גדולה. התשובה היא לא. את יודעת מה? בוא ניתן לגורל להחליט. יש משפט בערבית שאומר, בוא ניתן לגורל להחליט. הגורל יותר חכם משנינו. זה מטבע, אנחנו זורקים אותה. אם יצא הפאלי, אני מגיע לאירוע מכבד אותו. אם יצא העץ, אני לא אוכל להגיע, מצטער. במקרים כאלה, יש לי טריק, קנית אותה בזמיר טריקים ברמת גן. זה מטבע, שני הצדדים שלה זה פאלי. איך שאתה לא מסביב אותה, יצא פאלי. זריק, פאלי. הופך, פאלי. זה, כל הצדדים שלה זה פאלי. צלם על זה. כן, אז כמו שאמרנו, אם יצא העץ, אני מגיע לאירוע מכבד את אליארצ'יק המתוקי. אם יצא הפאלי, אני לא אוכל להגיע לצערי. אוקיי? בסדר? אז יצא את הפאלי. אני מצטער, אני לא אוכל להגיע. אתה יודעת מה? עוד מיכלי, עוד אחד רק בשביל, אליאור, בשביל אני אוהב אותו רק בשביל עליו, ככה, תפדל. את הפאלי. עוד אחד, על הקיר. את הפאלי. על הרצפה. את הפאלי. אני מצטער, אני לא אוכל להגיע.